أنا رقصة لرقود solidarity بين هربي حضارات وتات كبوتسوت أنا رقصة لرقود دينايتر ديمقراطية مخيبة לערכים דמוקרטיים, סוציאליסטיים. אני רוצה לראות פה אזרחים שרוצים לחיות ביחד ושמוותרים על פריבילגיות. אני רוצה שהמאבק שלנו יהיה מאוד מאוד קולני וחזק יותר. המאבק הפמיניסטי צריך להיות רדיקלי כדי לסחוב למרכז. המאבק הפוליטי צריך להיות שמאל רדיקלי כדי להשתקע במרכז. המאבק לשלום צריך להיות מאוד רדיקלי כדי להזיז משהו.